תודה לפרופסור ענת פירסט. אני אספר לכם שבגלל שיש שיפוצים בספרייה של מדעי החברה, כאן, זאת שצמודה אלינו, לא יכולתי להגיע לצלם, רצינו לצלם את עמוד השער בתקציר מעבודת המאסטר שלך שעדיין מודפסת ב... מכונת כתיבה, וכמובן תלשום מן הדפים שצולמו שוב ושוב, והיא כולה דהויה ומקושקשת מעט. ואז דוקטור סיגל ברנדס, אי אפשר היה לרדת אצלנו, הלכה לספרייה של המכללה למנהל וצילמה והודיעה לי שזה נעשה וכל זה, ואז גנבו את זה מפה על הבוקר. זה לא, לא, לא באזדון. עושה רפליקציה של ענת. כן. אבל אני רוצה להוסיף שגם ענת פירס עשתה בעצם מחקר חוזר של מחקר המאסטר שלה, ומה שמעניין זה אותי כאן זה כיווני ההתנצלות על החלק הכמותי, כשבחלק, בעבודה הראשונה אין בכלל, יש ניסיון לעגן הכל במספרים, גם בפעם השנייה, אבל אז את מתנצלת שזה כבר פונה לחבר'ה האיכותניים. זה נכון לזמן ומקום, במחן הקשר. נכון. אוקיי, הסבב האחרון הוא סבב לאן פנינו מועדות ולאן כדאי לפנות, וזה 5 דקות פר איץ', וז'רום, אתה מתחיל. 5 דקות, והדילמה של הסבב השני, האם אני אנסה להיכנס לדיאלוג עם מה שנאמר, או כל הדברים הנורא חשובים שלא יהיה לי זמן להגיד, אני אגיד אותם, אני אנסה גם וגם ב5 דקות. דיבר פחות, הרווחתי, אוקיי. א', אני חושב שאחד אפרופו הדיון על מגדר מול פמיניזם, ברור שהדברים קשורים בין היתר להבדלים בין תרבויות לאומיות של פמיניזם ומסורות שונות, ואני שומר פשוט על הבורות שלי בעניינים של התפתחות של הפמיניזם בישראל בכלל, ואני מבין שהמצב מאוד שונה, ואני חושב שדווקא מאפשר לי לחדד את הנקודה, אחת מהנקודות הקודמות, אני מנצל את זה גם, בשביל להגיד שפטריארכליות זה באמת דברים מאוד שונים מחברה לחברה עד היום, וההבדלים בין צרפת לישראל במובן הזה הם מאוד מעניינים ועצומים. קרה בפסטיבל סרטי נשים שהיה ברחובות, הגיעה לדבר עיתונאית צרפתיה מאוד ידועה שם, וגם פעילה פמיניסטית בשם לור אדלר, ובדברים שהיא אמרה, רק לדוגמה בשביל לחדד את ההבדלים, היא אמרה, הגעתי הנה וראיתי שיש נשים שמבלות יד ביד בלב תל אביב, ולסביות חופשיות קצת, ודיבור, ודווקא משה כסף נכנס לכלא ביום שהגיע לדבר, ואז בתשובה קצת אירונית, אחד מהמארגנות, נטלי בראון, אמרה לה, ברוכה הבאה לישראל, מדינה נהדרת, אין שם שום פיגוע נגד מועדון של הומואים, אין שם שום דיכוי, אין שם שום מיליטריזם, חברה נהדרת ופמיניסטית, הגעת סוף סוף. אז זה אפרופו ההבדלים, שבצרפת אפשר למצוא פחות ויותר פמיניזם, ותלוי באיזה תחום ותלוי באיזה מקום, וזה באמת מאוד מאוד מסובך הדברים האלה. זה א', זה בעצם דיון אינסופי כאן. אפרופו התחום, אני חושב שפה יש לנו איזושהי הסכמה שלא נפתור היום בכמה דקות. לגבי התחום של תקשורת, יש לי אי נוחות בהתמקדות בתחום התקשורת פרופר. אני חושב שהעובדה שהוא, בכלל זה פה בינלאומי הדבר הזה, איך הוא התפתח. מאוד חשוב לי, אני חושב, ליצור קשרים כל הזמן עם ציפינות אחרות. כשזה רק תקשורת, שוב, זה התמקדות בייצוג. חלק בגלל שזה מאפשר להגיד, אני באמת בתקשורת. תראו, אני קורא עיתונים, או אני רואה אינטרנט. אז בעיה, I need a job, I know, אני בסתירה פנימית, לגמרי. בין האפיסטמולוגי למוסדי, יש פה לפעמים מתח.
אבל זה נוגע גם לחקר התקשורת הפמיניסטי, שמבחינתי צריכה להיות מעבר לתקשורת, ושוב מאוד פרגמטי וכרוך במה שקורה בשטח ולא רק בטקסט. אני חושב שיש כאן בעיה אמיתית ובעיה שמאוד קיימת ודווקא יותר מחמירה במובן מסוים היום. אז, וזה אפרופו דיקוטומיות, אגב, התחלת ואני חייב לבטל דיקוטומיות, שבדיקוטומיות יש לנו דיקוטומיות או אפילו טריקוטומיות דיציפלינריות מובהקות שאי אפשר להתפטר מהן, צריך כל הזמן לעבוד חזרה להבין שאתה לא צריך להיסגר, ומה שאנחנו, התפתחות של הפמיניזם, כפה שתחום הפוך, שכל הזמן צריך בהכרח מחובר לרב תחומי גם בין התיאורטי לפרקטי, נראה לי דווקא תחום יותר מתאים, אינטלקטואלית דווקא, יותר מאתגרת מהתחום בתוך האקדמיה, תחום כלשהו כולל תחום התקשורת. אז פה אני מתחבר למילה פמיניסטית יותר מאשר למילה תקשורת, בניגוד למה שאמרתי קודם, יש גם סתירות פנימיות. דבר שלישי שרציתי להגיד, זה ובו זה המשך של הדברים שאמרתי קודם, זה מה זה למגדר, מה זה דווקא לפועל הזה, בכמה שפות אין עדיין פתרון. בצרפתית מחפשים כל הזמן איך להגדיל למגדר, to gender, והם לא מצאו פתרון, כנראה זה דבר באמת חדש. סליחה? הרבה השפה, השמרנות, זה השמרנות של השפה, השמרנות הלשונית שבאמת קיימת וקשורה לשמרנות יחסית לפמיניזם. נחזור לנקודה הקודמת. anyway. סליחה, אבל הבעיה שהרדיקוליות האלה נמצאות במקום מאוד ספציפי, והחיבור שלהם לחברה הכללית, כולל לאקדמיה, הוא כל כך כל כך דק, ואחד עכשיו נמצא בארצות הברית בכלל, יותר נוח לה שם כנראה משום מה, באופן מפתיע, לכו תדע. anyway, אני חוזר לנקודה הזאת של מה זה למגדר, מבחינתי, אני לא רוצה לבטל את מחקר הייצוג, ברור שצריך להמשיך בכל מיני סיבות, יש מחקר הייצוג מאוד חשובים, כולל ה-Global Media Monitoring Project, שדפנה, אני חושב, השותפה בישראל, ואני מכיר את השותפות בצרפת, שהתחיל ב-1995, ודווקא בגלל שזה בינלאומי והשוואתי, זה מאוד מעניין, זה מאפשר לשאול שאלות על ייצוג נשים ביום אחד, אני מדברים ביום אחד בתקשורת וכו' וכו'. אוקיי. על הכבוד עובר משורה לשורה וחוזר. אז אני לא אומר שצריך לבטל את זה, אבל ברור שצריך לחפש דרכים איך למגדר, במובן הזה של לחפש לא נוכחות של נשים וגברים או בתפקידים מסוימים ולספור וכו' וכו', אבל צריך לשאול מה הנשי והגברי, אני אומר משהו בנאלי אולי כאן, מה הנשי מהגברי במצב הזה, מה זה הקול הגברי כולל בתוך גוף של אישה, כולל בפסקול שלא רואים את כל הגוף, ושבעוד מעניין דווקא בתקשורת האפשרות שלא רואים את כל הגוף, חלקים שונים של הגוף, מה קורה לגוף שהוא מתפזר ככה, כולל במדיה ספציפי, שומעים רק הכל ברדיו, לא רואים את הגוף בכלל בעיתונות, ודווקא ב-Global Media Monitoring Project רואים את ההבדלים בין אמצעי התקשורת מבחינת הייצוג של הגוף. זה מחקר שנוגע לגמרי למגדר, וזה מחקר שנראה לי מרתק לעשות ולהיפתח. אם אני נוגע לביקורת, חוזר לעניין של הביקורת העצמית, לדוגמה, אני יכול להגיד שלגבי ההיסטוריה של מוסד כמו הטלוויזיה הציבורית בצרפת בשנות ה-60, הדבר הקל לעשות, לא שלא צריך לעשות את זה, זה להזכיר, בפוטנוט אפילו, היה איקס אחוז של נשים, אנחנו רואים כאן את המשטר הפטריארכלי, וזהו, עשיתי את שלי, עשיתי את הפוטנוט הראוי מבחינה, אני פוליטיקלי קורקט, אולי זה חשוב, זה לא כל כך מעניין. היה יותר מעניין לבדוק מה כולל אצל כל הגברים האלה שעשו טלוויזיה, מי היו הבימאים שהגיעו לשאלות של המגדר, אפילו בלי להיות מודעים לזה, ובלי לקרוא לעצמם פמיניסטים. ואת זה מצא, אני יכול לתת דוגמה של בן אדם שאפילו בצרפת הוא לא כל כך מוכר, בן אדם מרתק בעיניי, שהתעסק, הוא בא מקומוניזם, הוא לא הגדיר את עצמו כפמיניסט אף פעם, הוא עשה המון סרטים תיעודיים, וזה אחד, זה הסרטים הבודדים שנמצאים שם בארכיון, אם הייתי עושה את המחקר שוב הייתי מדבר על האיש הזה ועל המקום האחר, אני יודע, מאוד מעניין שלו, הוא מתעסק הרבה במעמד הפועלים, ופתאום בסרטים שלו, סליחה? אז ז'אק קריאר קוראים לו, האיש הזה שמקבל הרבה, עכשיו יש לו סוף סוף קודם לו ספר, מתים שלי לשעבר, anyway, אפרופו המשכיות. anyway, אז הוא פשוט מייצג בסרטים שלו נשים הרבה, במצבים של דיכוי כל מיני, במצבים של העצמה מסוימת גם, הוא עשה סרט על שביתת נשים בבית חרושת בבלגיה, כתבה מסוימת. ויש קצת נוכחות של נשים עם קול אחר, וזה לא מקרי, אני חושב, של האיש הזה, הוא מדבר בפסקול, שומעים את הפסקול, ואני זוכר את זה תמיד, שומעים את הפסקול בקול קצת גבוה, קצת, עוד חצי דקה, נכון?
קצת גבוה, קצת לא אסרטיבי, וגם מבחינת ז'אנרים הוא חוצה, אולי הוא לא חוצה מגדר, אבל הוא חוצה ז'אנר, זה דווקא אותה מילה בצרפתית, ז'אנר ומגדר במקרה הזה. והוא עשה ז'אנרים שמתעסקים, שהם חצי תיעודים, חצי עלילתיים, שגם מתעסקים הרבה בזהות ובזהות של אישה, בלי להשתמש במילה זהות ופמיניזם, אבל הוא עשה את זה. אז אני חושב שזה סוג של מחקר שמעניין לעשות, וגם לגבי לייב טלוויז'ן, לייבנס ושידור חי, אותו דבר, אני חושב על הקול האסרטיבי שמבטיח שזה בשידור חי, ואני יכול להגיד כאן שיש קשר ישיר עם מגדר, שאני חושב על כל החומרים שראיתי כל השנים, אלא שהייתי עיוור לדבר הזה, אולי יהיה הזמן להתחיל לעבוד. תודה. רגע, לפני שהשוטים הולכת, של איך הגדירו את עצמם אנשים, מה הם תחום העיסוק שלהם. מגדר זה לא היה התחום המרכזי שלהם, ומי שמגדירה את עצמם מגדר, הם לא נמצאות. אוקיי, אני לא, אין הערות נטל לתחום הזה. אני לא מדברת על קשר סיבתי, אני מראה את זה. בסדר, בסוף, לא, לא, אני מתכוונת לענות, כי האמת היא שאת כל ההרצאה שלי הכנתי כאן, אבל בחמש, כל ההרצאה שלי בנויה על זה, אבל אני לא, כמובן שלא אוכל להגיד. אני רוצה קודם כל לבוא ולומר, מחקר ייצוגים הוא חשוב, מחקר תבניות חשיבה הוא חשוב, השאלה מה אנחנו הולכים, מה אנחנו עושים אותו מעבר לניתוח ומעבר לחשיפה. אם היה לי זמן, אני יושבת פה עינת גדליה, אז הייתי, מספרת לכם על המחקר שעשינו מיכל שמיר, עינת ואני, בנושא של תעמולת הבחירות, מערכת הבחירות, והמורכבות של היחסים בין הפוליטי, בין השטח, בין הייצוגים, ובסופו של דבר ביצירת פער מגדרי בדפוסי הצבעה, אני מזמינה אתכם לקרוא את המאמר. אני רוצה לבוא ולומר, אני לא רוצה לבטל, אני באה לבטל את התחום הזה. אני חושבת שהוא רק חייב ללכת ולצעוד לצעדים נוספים. אחד זה באמת מכיוון של תקשורת יש כוח, אין מה לעשות. אני קודם חזרתם ואמרתם על המילה מגדר, אגב אני תמיד אוהבת לומר, המילה מגדר עצמה, אני לא המצאתי אותה. היא הומצאה פה בקומה השלישית על ידי ורדה ביקוביצקי, כשהסברתי לה שהתוכנית שלנו הייתה אלה שם כזה ארוך, חצי תזה של מה זה מגדר, ההבדלים החברתיים בין המינים ותתתתתת, ובסיעור מוחות יצאה המילה. אני עשיתי את הפוליטיקה של המגדר למול האקדמיה ללשון, מסע מתמשך ביותר, ובסופו של דבר הם לא קיבלו את זה, ולכן אני חוזרת למילה אל התקשורת, ואני עניתי להם עם המורות, המורים והקהל ידמץ את זה, זאת תהיה לנו מילה, ואם לא, אנחנו נמשיך לכבד, וככה, כמו אש בשדה קוצים, זה תפס בגלל התקשורת. עכשיו, מה שאני רק אומרת, שאני עכשיו רוצה להמשיך להיות ביקורתית, ורוצה לראות איך התקשורת משתמשת במושג של מגדר, ואיזה משמעויות היא עושה, ואני חושבת שיש הרבה פעמים נזק לרעיון, באופן שבו התקשורת משתמשת במושג מגדר, גם בלי ההיבט הביקורתי, וגם הרבה פעמים כמילה תחליפית לנשים. אבל יש עוד הרבה שאלות כאלה שאפשר לשאול, כלומר, היכולת שלנו לייצר וזה מה שננסי פרייזר שואלת אותנו ואומרת, ואני לא אכנס לרחבה, אבל ננסי פרייזר אומרת לנו, בואו נבדוק, אחרי שהשיח הפמיניסטי יצר מרחבי שפה ומרחבים חדשים, מה קורה להם? מה קורה להם בשיח? אבל לא זה הטיעון המרכזי שלי. מה שאני רוצה לבוא ולומר זה, להציע, ואולי זה יישמע מאוד שמרני, זה לבוא ולשאול, אולי יחזור קצת לשורשים של מחקר תקשורתי, אבל כבר שיש לו את העומק ותובנות של המחקר
פמיניסטי, ודפנה הייתה מאוד קרובה למה שאני, מה שעשיתי עם הפרודיוסרס, עם ה... אני אומרת, אנחנו צריכים להכניס מחדש שאלה, כותרת של אג'נד סדר יום, שבו אנחנו נקרא, אני קראתי לזה, הכלכלה הפוליטית של ייצוגים. כלומר, מה קורה? והתהליכים הם מאוד מורכבים. אנחנו לא נמצאים רק בחלל, ותנו לי כמה דוגמאות, אני יודעת שאני לוקחת טיפה יותר זמן, אבל רק להדגים לכם למה אני מתכוונת. אנחנו מתקבלים המון החלטות על מדיניות בתקשורת. ולמשל, פתיחה של הערוצים המתחרים. גבי ויימן, שהוא ללא ספק אחד מהחוקרים של תקשורת, בדק את השאלה הזאת, והוא מצא ממצא מאוד מעניין שכשהכניסו את את הכבלים, הסתבר שבתוך הבתים התחיל מאבק על זמן השידור, על השלט. אז הוא דיבר על השלט, אבל יש לו ככה זה בממצאים, שאת קוראת אותם בעיניים מגדריות, הוא מוצא שיש הבדלים בין גברים, כמעט כפול גברים השתמשו יותר, היה להם יותר שעות צפייה בממוצע, וילדים. אז אני חושב, אם אני עושה מחקר פמיניסטי, אלא תקשורת, אז שואל מה המשמעות של הדברים האלה, מה זה מספר לנו, וזה בעצם מספר לנו שיש פה מאבק על שליטה בתוך המשפחה, ובעצם הטלוויזיה שלו, פתיחת הערוצים יצרה אתר חדש של שיעתוק של יחסי כוח, וכמובן הוא אחר כך כותב, המשפחות היו מאוד מוטרדות מזה שילדים צופים בטלוויזיה שעות רבות, אבל הם שאלו, מה זה משפחה? הרי כל אחד שאומר משפחה, זה ששמענו את ההרצאה על החרדים, מה זה משפחה? משפחה זה שווה סלש אישה בחשיבה הדומיננטית. כלומר, אז אנחנו מתחילים לשאול שאלות אחרות לגמרי, ואז אנחנו, בעצם מפה אני הייתי, אם אני הייתי עושה מחקר פמיניסטי בכיוון הזה, אז הייתי שואלת האם וכיצד מדיניות חקיקה שנוגעת לתקשורת, לאמצעי התקשורת, לוקחת בחשבון שאלות מגדריות, כלומר איך יחסי כוח. זה לא חייב להיות רק מגדרי, אבל אני כרגע מציגה את המבט מגדרי, כי בעיניי להגיד מגדרי זה להגיד כל שאר הדברים שאיתם מגדר מצטלב. מה ההשפעה של ההפרטה של אמצעי התקשורת על נשים? כלומר, קשר בין כלכלה, פוליטיקה ותהליכים מגדריים. כל התהליך הזה של ייצור טקסטים, כל מה שכולכם עסקתם, אני כל הזמן שהקשבתי על זה, כשהקשבתי להרצאות, שאלתי איך מתקבלים החלטות בארגונים, הפרסום איך שהוא עובד, כולם הנחתם שיש שם את הכוח, אבל זה לא סתם כוח ולהגיד את הכוח. יש את תהליכים מאוד מורכבים דוקטור עינת וילף, חברת הכנסת של סיעת עצמאות, הזמינה ממחלקת המחקר של הכנסת, מחקר על ריכוזיות בענף התקשורת. והיא העלתה את הפרובלמטיקה של הבעלויות הצולבות והלחצניות של שוק התקשורת. שמקורי ונדיר, אבל היא בכלל לא שאלה על ההיבט המגדרי, כלומר היא הביאה את זה, אבל יש פה הרי בסוף, יש לנו היום המון עיתונאיות, עיתונאיות שכושבות על מה? מה? איזה סוג של דילמות, מחסומים, בעיות הן תופסות בתוך הארגונים. מה המשמעות של ממצא כמו זה של דוקטור רייך שפורסם בספר Sourcing the News? זה יפה, כי זה קצת הולך על ה-News from Nowhere, מי שזוכר את המחקרים של פעם. והוא עוסק, והוא מביא ממצא מרתק בעיניי, על הדרך שבה עיתונאים משיגים את המידע החדשותי שלהם. ובין היתר, הוא מצא כי רוב הידיעות בשלב הראשון, 70% מהן אינן יזומות על ידי העיתונאים. אחר כך הם הולכים ועושים את המחקר, אבל כלומר 70% מהידיעות שמטופלות על ידי העיתונאים באים מאיזשהו מקור בפנייה אליהם. לכן אמרתי, אז אמרתי את זה כבר, שהזכרתי למה, תנו לי רק לקיים כאלה זמן, סליחה שאני קצת ככה, אבל מה זה אומר? זה אומר שב-70% האלה, המקומות האלה הארגוניים, יושבות שם נשים, מביאים תבניות חשיבה, מסתכלים על אתרים אחרים מאשר ה-taken for granted של שם הדברים, מתרחשים הדברים החשובים. היום יותר ויותר בספרות התקשורתית מדברים על תעשייה, תעשיית התקשורת. הון, שלטון, כל הדברים האלה הם נורא חשובים, אבל אני רוצה רגע עכשיו
קצת מבט רפלקסיבי, כי אני פמיניסטית ולא מתבייש במושג, ואני מוכרחה להגיד עוד משהו על פמיניזם, אבל לפני כן אני אגיד על הדבר הזה. ואז אני אומרת לעצמי, בואו נסתכל עלינו עכשיו כחוקרות רפלקסיביות, כחוקרות של תקשורת פמיניסטית ושמציעות מבט פמיניסטי, ונשאל את עצמנו, האם המושג של תעשייה, האם הדיבור על מבנה כוח פוליטי, האם הדיבור על ארגונים כלכליים, עוצר אותנו על הסף בכניסה לתחום המחקרי הזה? הרי, ואנחנו נופלות אולי בתוך ההבחנה הזאת של פרטי וציבורי ועולם גברי ועולם נשי, לא ניתן לזה תשובה, אבל כן בהחלט נחשוב על זה, כי יש מעט מאוד מחקר. מה המשמעות של הגלובליזציה ותעשיית התעשייה הגלובלית, ודפנה שוב, את עשית ביוניסיף, אבל אני חושבת של התקשורת, שאלה שמרתקת בצורה מדהימה, דווקא בגלל שיש לי המון מחקר, שהתנועה הפמיניסטית וארגונים פמיניסטיים קשורים בהרבה מאוד עבודה גלובלית, ויש המון קשרים גלובליים. אז הסתירה הזאת בין מעורבות גלובלית ובין היעדר מחקר. אז יש עוד הרבה דברים שיכולתי להביא כדוגמאות. אני חושבת שבגדול הכלכלה הפוליטית של תעשיית הייצור, אולי של ייצוגים, יכולה להיות מילה טובה. ותרגשו לי בכל זאת, מכיוון שכל כך הרבה דיברנו בנושא פמיניזם וקצת הסתייגות מהמושג או אמירה שיש חוקרים שעושים מחקר פמיניסטי אבל לא קוראים להם פמיניזם. אז בואו תנו לי, אני רוצה קצת עוד מבט בסוציולוגיה של הדעת ואני אשחרר אתכם. אנחנו כולנו אנשי אקדמיה, הרוב ורובנו גם אנשי אקדמיה ואנשי מחקר, ואנחנו לומדים תיאוריות. אני סוציולוגית, אז אני לומדת על התיאוריה הבריאנית והתיאוריה המרקסיסטית, והפסיכולוגים לומדים על הפרוידיאנית והבורדיאנית והניצ'יאנית ו... פוקודיאנית, ועוד, עוד, ועוד, ואפשר בתוך תקשורת גם להגיד את כל הראשים האלה. אף פעם לא אמרו לנו, אף אחד מהאנשים לא אמר, בואו נוותר על השם הזה של הגבר שסביבו יש אסכולה. יש לנו מפקל קולקטיבי של חוקרות, ולא רק חוקרות, גם שיש את התח, כי אני אמרתי מה זה בעיניי מחקר פמיניסטי, יש לנו מחקר קולקטיבי שיש לו היגיון שניסיתי להסביר אותו, היגיון תיאורטי ויש בו הרבה מאוד תיאוריות, ומה אומרים לנו? לא במודע, לא בישר, אל תשתמשו בשם הזה. אז מה זה, עוד פעם אחת ניסיון למחוק נשים מהמדע? תודה. שני דברים. אחד אני רוצה להגיד לך, ז'רום, שאני חושבת שאנחנו נמצאים בוויכוח שמתחיל ולא נגמר, והוא קיים. מהו תחום? למי יש, האם תקשורת היא תחום או לא תחום? ומה? ולמי יש את הכוח להגדיר, וכמו שאת ראית, אמרתי בסוף, אנחנו גם בתקשורת, אנחנו גם פמיניסטיות ואנחנו גם במכללות, אז את מבינה, אני מבינה את הכוח של חלק מהמחקר הזה במקום הזה, למרות שאני יודעת... אני חושבת שאין לנו אוכלת איתי פמיניסטית, אני מאוד מאמינה שיהיה את הצונח לפריפריה. אוקיי, בסדר, לא, אבל את יודעת שלא מדרגים אותנו ככה, את לא מדרגת אותנו, מדרגים אותנו אנשים שדיברו קודם ואמרו, במכללות לא עושים מחקר. אז...
אז בקטע הזה יש לנו ויכוח מאוד גדול עם תקשורת זהו, וכמו שאתה, כמו שאמרתי, תקשורת זה לא תחום, זה רב תחומיות, והיא פתוחה, והיא לא נסגרת, והיא במסע ומתן בדיוק כמו מחקר פמיניסטי, אבל השאלה היא איפה הם נפגשים ומה זה מה. עכשיו לגבי אני אין לי אלא רק להסכים למה שאמרה חנה, כי ברשימת הנושאים שלי, מה שאני כתבתי, אז א', אז כל העניין כמובן, כל הצד המוסדי, וכל הצד של הכלכלה הפוליטית של מוסדות התקשורת והעניין של נשים, והנושא השלישי זה רגולציה, ואיפה אנשים בתוך התהליך הזה של רגולציה, זאת אומרת אנחנו נכנסים לעניין של הייצוג, אבל בתהליך שאנחנו מכירים, אז יש לנו גם הרגולציה וגם מדיום, וגם כלכלה, וגם כל הנושאים האלה שהם נשארו, זהו, אבל העניין הוא שכלכלה פוליטית גם באה עם עמדה, שהיא הרבה פעמים צריכה לבוא מעמדה ביקורתית, נאו-מרקסיסטית כזאת או אחרת, ופחות רב תרבותית ופחות נאו-ליברלית לטעמי, יכול להיות שאת יכולה לחלוק עליי וזה בסדר, אנחנו יכולים זה. לא, בסדר, ברור, אני מכירה קצת את השיח הזה, אבל הוא לא שיח, הוא שיח שהוא קצת זר לטעמי למחקר תקשורת היום. את עצמו, זאת הבעיה, הוא לא מגדיר את עצמו אפילו כחוקר תקשורת, הוא מתבייש בזה שהוא מתעסק בתקשורת, תקשורת זה, הוא כלכלן. אז אני רוצה להגיד שאני מאוד מאוד מעריכה את הדברים שאמרת, ואני תודה רבה לכל הדוברים במושב החשוב הזה, הקלטתי אותו למען הסר ספק אתי, ואם נמצא מישהו או מישהי שתתמלל מה טוב. אז בכלל, ואני חשבתי שאני אוחזת בציפורני ההיסטוריה. אנחנו יוצאים לרבע שעה הפסקה, ומיד לאחריכן המושב האחרון של הכנס זרי דפנה ביורותה של דוקטור רבקי ריבק. תודה.